מה משותף להתפרצות הרגש, קפיצת צפרדע, תנועה בליסטית ומשחק כדורסל. צורת המסלול הפרבולית כמובן. בארבעת המקרים התנועה היא תוצאה של מהירות התחלתית בכיוון אחד ותאוצה בכיוון אחר. התאוצה גורמת לגוף לשנות את כיוון התנועה, כך שמסלול הגוף איננו קו ישר. בארבעת המקרים מהירות התחלתית ותאוצה G כלפי מטה. נתאר זאת שלב אחר שלב. נתונה מהירות התחלתית ותאוצה קבועה. את המהירות נחלק למהירות בציר האופקי והציר האנכי. התאוצה היא השינוי במהירות בשנייה אחת, כך שאת חץ התאוצה נחבר עם המהירות בציר האנכי על מנת לקבל את המהירות בציר האנכי כעבור שנייה אחת. התוצאה, רכיב המהירות האופקי נותר ללא שינוי, ורכיב המהירות האנכית נמוך יותר. כך גם בצעד הזמן הבא, רכיב המהירות האופקית ללא שינוי, ואילו רכיב המהירות האנכית ממשיך לקטון. בשיא הגובה, המהירות בציר האנכי תתאפס, ונקבל מהירות אופקית בלבד. בצעד שאחרי, נוסיף את התאוצה כלפי מטה, ונקבל מהירות אנכית כלפי מטה, יחד עם המהירות האופקית הקבועה. בכל שנייה ושנייה מעכשיו, רכיב המהירות האנכית ילך ויגדל עד שהגוף יפגע בקרקע. ובסך הכל קיבלנו תנועה פרבולית שכל כך נפוצה בחיי היום-יום שלנו. נשים לב שהמהירות האופקית הייתה קבועה במהלך התנועה, ושזמן התנועה, זמן ההגעה לשיא הגובה וזמן החזרה לקרקע נקבעו רק על ידי הציר האנכי. התנועה הפרבולית שהיא דוגמה לתנועה דו-ממדית נקראת לעיתים קרובות תנועה במישור, היות וניתן לדמיין מישור שעליו מתרחשת התנועה.